האם שייק יכול גם להוות תחליף לארוחה? שאלה מעולה. קודם כל התשובה היא כן. והי, תודה שהצטרפתם אלינו. אני דינה קלמנוביץ' ואני נטורופטית. אהלן, שמי רבקה אקר, ואני מתמודדת עם מחלה אוטואימונית. אנחנו עכשיו נראה לכם איך מכינים שייק שהוא תחליף ארוחה, שהוא בעצם מכיל את כל מה שארוחה מלאה צריכה להכיל. שוב. אז קודם כל, מה ארוחה צריכה להכיל? נכון. נכון? בואי נתחיל מזה. ארוחה צריכה להכיל את שלושת אבות המזון. מה הם אבות המזון? חלבונים, פחמימות. שומנים. שומנים. נכון מאוד. בדרך כלל, עם הקטע של הפחמימות, לאף אחד אין איזה מחסור אדיר. לא הגיע לבית חולים עם מחסור בפחמימות. עוד לא נתקלתי, כן. אבל חלבונים הם באמת הדבר היותר מאתגר, בטח כשמדברים על שייק. ואנחנו היום נשתמש כמקור לחלבון בטופו. מדהים. טופו זה למעשה משהו שמכינים מפולי סויה. סויה, למי שלא יודע, מכילה אחוז מאוד מאוד גבוה של חלבון וחלבון מלא. מהצומח. וזה מהצומח, נכון. ב-100 גרם טופו יש 15 גרם חלבון. זה המון, זה מהמם. זה כמעט כמו מנת בשר, לצורך העניין. ובתור צמחונית זה סופר חשוב בשבילה. נכון מאוד. סופר חשוב. לגמרי. אנחנו הולכים להשתמש בספירולינה. ספירולינה מפוצצת בערכים תזונתיים. בתוך הדבר הקטן הזה 3 גרם חלבון, יש פה B12, יש פה אומגה 3, מדהים. ויש פה המון ויטמינים ומינרלים, פצצה. אנחנו הולכים להשתמש בטחינה. את טחינה כולנו מכירים, אבל לא יודעת כמה אנחנו שמים לב, שיש בה סידן וברזל, עוד הרבה מינרלים אחרים וויטמינים, וכמובן שומן איכותי. שומן שהגוף שלנו זקוק לו. שהגוף שלנו זקוק לו, לגמרי. אנחנו הולכים להשתמש בקקאו. זה הולך להיות בעצם שייק שוקו. זה הולך להיות טעים. בטח שזה יהיה טעים. קקאו, לא רק שזה טעים, מי לא אוהב שוקולד, הוא גם נורא נורא בריא. וואלה. כן, זה החלום של כל בן אדם שאוהב שוקולד, לגלות שבעצם קקאו זה סופר פוד, אבל באמת. יש אישור לשוקולד. אמיתי, קקאו מכיל המון נוגדי חמצון, חומרים שמעולים למערכת העצבים, שמעולים לגוף שלנו, וחלבון. מדהים. בדרך כלל הקקאו שיש בסופר הוא קקאו שעבר כליה. אני ממליצה מאוד, אם כבר אנחנו עושים את כל המאמץ הזה, להשתמש בקקאו שכתוב עליו נא, נון א', רו, שלא עבר כליה, ואז הנוגדי חמצון בעצם עוד במיטבם, בלי שהרסנו אותם. הנוזל יכול להיות מים, הוא יכול להיות חלב צמחי כלשהו, יש פה חלב קוקוס, יש פה חלב שקדים, אפשר להשתמש בחלב סויה ואז להרוויח עוד כמה גרם של חלבון. מה שבא לכם, מה שאתם אוהבים. ולפי דעתי גם הילדים יעופו על זה. הילדים מאוד יאהבו את השייק הזה. ממש, לגמרי. אתם תראו, הולך להיות פה שייק ממש טעים. אני מאוד אוהבת להוסיף בכל שייק צ'יה. יש בה אומגה 3, יש בה סיבים שמתנפחים וסיבים מסיסי מים שמתנפחים. ומוסיפים עוד איזשהו נפח לשייק כדי שהוא יהיה מסביע. אם זה תחליף ארוחה, זה צריך להיות מסביע. נכון. לכן הסיבים כאן הם מאוד מאוד משמעותיים. ויש פה עוד כמה תבלינים, אנחנו נשתמש בווניל, כמובן תמצית ווניל אמיתית. ונשתמש בקינמון. קינמון. אני אוהבת. לא חייבים, מי שלא אוהב לא צריך. גם לקינמון עצמו יש תכונות מדהימות. הקינמון הוא נפלא, אבל פה באמת בתור עניין של טעם. מי שלא אוהב לא חייב, אני חושבת שזה טעים מאוד. אנחנו נוסיף בננה ותמר. הבננה הייתה קפואה. כששמים בננה קפואה בשייק, המרקם שלה הוא כזה גלידאי כזה, הוא נפלא. עושה איזה סמוזי לגמרי, אז מה שאני עושה כל פעם שאני קונה בננות, אם לא אוכלים אותן בזמן והן קצת מבשילות, טק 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 ישר לפריזר, ואז יש לי תמיד בננות קפואות. מדהים. יאללה, שנתחיל לעשות שייק. לגמרי, בואו נתחיל. אז אנחנו נתחיל מלהוסיף קצת מים. בערך חצי כוס. לתוך הדבר הזה אני מוסיפה קצת חלב קוקוס, סתם שיהיה טעים. שיהיה טעים, כן. אולי רבע כוס, קצת חלב, אני סתם, אפשר היה לעשות את זה גם אחרת. עוד בערך חצי כוס חלב שקדים. בערך 100 גרם טופו. אוקיי, מפוררת את זה
לקוביות, אורך. דרך אגב, טופו יש בכמה מרקמים. לצורך העניין, אני ממליצה להשתמש בטופו רך. אוקיי. לא בטופו קשה. אפשר גם עם טופו קשה, זה סתם יותר כיף. יותר, המרקם שלו יותר מתאים לשייק. אבל זה לא איזה אסון גדול. זה בערך שליש חבילה. זה בערך כן. שליש קוביה. כן. קף של, של זרעי צ'יה. אוקיי, שבינתיים התנפחו להם. קף של אבקת קקאו. אוקיי. בתוך קף כזאת יש משהו כמו כמעט שלושה גרם חלבון. בתוך קף כזאת, זה מדהים. אנחנו בעצם מקבלים פה כמות עצומה של חלבון. כמות נהדרת של חלבון, באמת. החלבון הוא בעצם מאבני הבניין של הגוף, כן? שהגוף צריך לבנות את עצמו, הוא צריך חלבון. ילדים כמובן צריכים הרבה חלבון. פחות או יותר גרם חלבון לכל קילוגרם משקל, זה מה שפחות או יותר רובנו צריכים. הרבה פעמים אנשים שהם באמת לא אוכלים בשר, או גם כאלה שכן אוכלים בשר, אבל מעדיפים את הפחממות, איכשהו לא שמים לב לחלבון, וזה חשוב. אז הנה אני שמה פה את הספירולינה, זה פשוט... המלכה. המלכה, כן. אני מוסיפה טחינה שוב, זה לא חייב להיות טחינה, זה יכול להיות שקדיה, זה יכול להיות שקדים, זה יכול להיות אבוקדו, זה יכול להיות כל דבר שומני. מה שאתם אוהבים, באמת, תעשו שהשייק יהיה לכם טעים ונגיש. אנחנו ממתיקים את זה היום עם בננה קפואה, שכבר קצת הפשירה טיפה. אז יש פה בננה, ואנחנו מוסיפים גם תמר. בננה אחת, תמר אחד. זה בהחלט מכובד. נוסיף קצת תמצית וניל לטעם. אגב, גם לתמצית וניל יש כמובן את האיכויות הבריאותיות שלה. במיוחד, כמובן, תמצית שהיא אמיתית ולא תמצית שהיא עשויה מ... חומרים סינתטיים. אני מוסיפה ממש טיפה, אולי חצי כפית קינמון. אגב, הקינמון הוא עוזר להוריד רמות סוכר בדם. הוא גם כן אנטי-דלקתי, ממש, ומחמם, ובאמת, תבלי נפלק בפני עצמו. נוסיף קצת קרח, כי אנחנו אוהבים שהשייק הוא קצת קר. אפשר להוסיף גם ממש ממש קמצוץ מלח. זה סתם בשביל הטעם, איפה שיש שוקולד, טיפונת, ממש טיפונת מלח מקפיצה את הטעם, סתם זה נחמד, לא חייבים. טוב, אז בואי נראה מה יצא לנו. השייק אגב הוא שייק שוקו, אבל הוא יצא קצת ירקרק, כמובן בגלל הספירולינה. הספירולינה צובעת את זה בצבע ירוק. אבל הוא מריח מעולה. כן, גם אגב לספירולינה הקפואה אין טעם. אל תתפתו. אל תתפתו ואל תשתמשו באבקת ספירולינה, גועל נפש. באמת נורא. ספירולינה טריה, קפואה, אין לה טעם, ונכון, היא צובעת את זה בירוק, אבל אז מה? הערכים התזונתיים הם מטורפים. מי שזה נורא קשה לו, עדיין יש פה ערכים תזונתיים מהממים גם בלי הספירולינה. נכון. אז לא חייבים. טוב, שננסה? לגמרי. דינה, קודם כל, זה מריח מעולה. מריח טוב, נכון? מריח מעולה. ממש כמו גלידה. איזה טעים. נכון? מרקם של גלידה, חבל על הזמן. מה זה הדבר הטעים הזה? הדבר הזה הוא ממש תחליף ארוחה. יש בקוס שלמה, זה כאילו מין חצי קוס כזו, בקוס שלמה יש סביב ה-20 גרם חלבון, יש אומגה 3, יש ויטמינים, למעשה כמעט כל הוויטמינים, כל המינרלים. מדהים. יש... כמובן, פחממה, שומן, ארוחה שלמה, בקוס. אחרי שתנסו פעם אחת, תדייקו לכם את הטעמים שלכם, כל אחד לפי מה שהוא אוהב. העיקר שתעשו, העיקר שתשתו, ושיהיה לבריאות. לבריאות.